אבא, אני רוצה אייפון 6 פלוס וקלינקס. למה? כי כל החברות שלי יש אייפון, ובאייפון יכולה לשחק משחקים, לכתוב סיפורים, וגם אני יכולה טקסט לחברות שלי. אני רוצה אייפון כמו זה. גם מה עולה על אייפון? גם יש אינטרנט ויוטיוב. וביוטיוב אני אוהבת לראות וידאו, ואני אוהבת דרמה, וזה למה אני צריכה קלינקס. אנחנו צריכים ללכת לחנות אפל. אבל גם יש סירי, ואתה יכול לשאול את סירי שאלות, והיא יודעת כל התשובות. או אז אם אני לא יודע איפה לאכול, סירי מספרת לי איפה. כן, האייפון הזה עובד טוב מאוד. אנחנו צריכים ללכת עכשיו ולשלם $700 לשני אייפון.